ביצה דף ה', מתחילים בעזרת השם, דף ד', עמוד ב', שלוש שורות מלמטה, במילה התמר. לפני כמה שנים זכיתי להיכנס לקודש פנימה, אל מורי ורבי, כבוד קדושת מרן האדמו"ר, בעל התפארת, מרדכי מפיצבורג, זכר צדיק לברכה. הוא היה בולט מאוד בכוח הנגינה הנדיר שהיה לו. היו לו הרבה לחנים, לחני קודש שהתפרסמו מאוד בציבור כמו הלחן הידוע על הזמר ששרים בליל שבת קודש ריבון, עולם ועולמיה בהמשך למקדשי כתוב ועוד הרבה ניגונים כמו הניגון של ימים הנוראים וידע כל פעול כי אתה פעלתו עוד הרבה ניגוני קודש שמושרים בחצרות הקודש, בעם ישראל. לא בכדי הוא התפרסם מאוד בציבור בכוח הנגינה שבו, כי כוח הנגינה היה אצלו עבודת השם של ממש. הוא נתן בניגונים את כל נימי נפשו שנכנסתי אליו. הוא אומר, יש הוכחה בגמרא במסכת ביצה, מה שאנחנו נלמד עכשיו, עד כמה המעלה של הנגינה גדולה ונשגבה, כמו שנראה בעזרת השם במהלך תחילת הגמרא שלפנינו. בדף ד' פתחנו סדרה של שני שיעורים, דף ד' והדף שלפנינו דף ה', hey, שעוסקים בשלוש הלכות, שלושה מצבים. דיברנו כבר על המקרה הראשון, שיש שבת ויום טוב סמוכים, או שיום טוב הוא במוצאי שבת, או שיום טוב הוא בערב שבת. ביצה שנולדה ביום הראשון, יש ויכוח האם היא מותרת לה, באכילה ביום השני. נולדה בשבת, האם היא מותרת ביום טוב שלאחריו? היה ויכוח. כמו שאנחנו יודעים, ונראה בעזרת השם בסוף השיעור היום, בסוף דף ה עמוד ב', ההלכה היא כמו רב בכל השלוש הלכות, ולכן גם כאן הלכה כמו רב שביצה שנולדה בשבת אסורה ביום טוב או ביצה שנולדה ביום טוב אסורה בשבת כשהם סמוכים שבת ויום טוב זה לזה אחר כך למדנו את המקרה השני את ההלכה השנייה שני ימים טובים של גלויות בארץ ישראל יש לנו יום טוב ראשון של פסח יום אחד שביעי של פסח יום אחד חג שבועות יום אחד ככה החגים שלנו, יש לנו יום אחד חג. בחוץ לארץ כל חג הוא כפול שניים. יום טוב ראשון של פסח, יש יום טוב שני של גלויות. שביעי של פסח, יום טוב שני של גלויות. חג השבועות, יום טוב שני, וככה כל החגים. השאלה היא, ביצה שנולדה ביום טוב ראשון, האם היא מותרת ביום טוב שני? אז גם שם פסקנו כמו דעתו של רב, שהיא מותרת בשני. שם הוא הקל שהיא מותרת בשני. וכאן אנחנו עוברים להלכה השלישית, המקרה השלישי, שני ימים טובים של ראש השנה. ראש השנה, התורה אומרת, בראשון לחודש השביעי יום תרועה יהיה לכם. א' תשרי זה ראש השנה. אין שום מקום בעולם שעושים רק יום אחד ראש השנה. בחוץ לארץ ודאי שלא, כי בחוץ לארץ כל החגים עושים יומיים, אבל אפילו בארץ ישראל, אפילו בירושלים, ואפילו בכותל המערבי, עושים יומיים ראש השנה. כמו יום טוב שני של גלויות בחגים האחרים, שזה בארץ ישראל לא נוהג, בראש השנה זה כן נוהג. עושים יום טוב שני של ראש השנה. ידוע מה שהזוהר הקדוש גם מקבע את זה ואומר, יום ראשון של ראש השנה, הדין הוא תקיף יותר, והיום השני הדין הוא יותר רפה, בלשון רפיון, דין ערפיה, ובאמת התקנה של חכמים שעשו יומיים ראש השנה באמת נקבעה ויש לה משמעות גדולה מאוד, יש יומיים של ראש השנה בכל מקום בעולם וגם בארץ ישראל. לכן, בעוד שבדרך כלל כשיש שני ימים טובים בחוץ לארץ, יום טוב שני של גלויות, אומר רב שביצה שנולדה ביום טוב ראשון תהיה מותרת ביום טוב השני. מה הסיבה? כי נכון שהיום אנחנו בקיאים במולד הלבנה, אנחנו יודעים מתי ראש חודש, כן אולי נחדד שוב פעם את העניין הזה של מולד הלבנה ראש חודש וקידוש החודש, הירח בתחילת החודש הוא, הוא קטן, באמצע החודש הוא נהיה כמו עיגול שלם ואחרי זה לקראת סוף החודש הוא הולך ונעלם, עד שהוא נעלם לגמרי, ואז מגיע החודש הבא הוא מתחדש שוב, כשיש עדים שראו את מולד הלבנה, באים להעיד בבית דין ולפי זה מקדשים את החודש. אנחנו יודעים בדיוק מתי אמור להיות המולד, יודעים, יש חשבון מדויק, 29 וחצי יום בערך, אמור להיות מולד הלבנה. ואנחנו עושים ראש חודש בזמנים קבועים. בכל זאת, בימים טובים, עושים שני ימים טובים של גלויות בחוצה, זאת אומרת שאנחנו יודעים בדיוק. פעם בזמן שהיה בית מקדש או עד זמנו של אביי ורבא שהיו עדיין מקדשים את החודש לפי הראייה בבית הדין אז הייתה משמעות ל... ל... היה משמעות לזה שבחוץ לארץ יש שני ימים טובים כי בארץ ישראל ידעו מתי ראש חודש ידעו מתי הולך להיות ט"ו לחודש וידעו מתי זה יום טוב בחוץ לארץ לא ידעו מתי קידשו בית דין את החודש אז לכן הם עשו יומיים מספק אם קידשו את החודש יום שלושים לחודש הקודם, אז היום זה יום טוב, ואם קידשו יום אחר כך, ודהיינו שעשו שלושים בחודש הקודם, ורק את היום השלושים ואחד קידשו שיהיה ראש חודש הבא, אז אם כן, יום טוב יהיה יום אחר כך, אז אם יסתפקו מתי יהיה יום טוב, ולכן הם עשו יומיים מספק, אבל גם היום, שאנחנו יודעים בוודאי מתי זה ראש חודש, בכל זאת עושים יומיים. בחוץ לארץ בגלל כמו שאמרנו בשיעור הקודם מנהג אבותיכם בידיכם מנהג אבותינו בידינו זה נשאר חכמים הנהיגו או תקנו שיהיה יומיים של גלויות אבל מכיוון שכך מכיוון שהשורש של התקנה של יומיים יום טוב בחוץ לארץ היה מזה שהיה ספק אם היום יום טוב או מחר יום טוב אז זה שתי קדושות היום הראשון יש לו קדושה אחת כי אולי היום זה יום טוב והיום השני זה קדושה אחרת, כי אם אתמול היה חול, אז היום יהיה יום טוב. לכן, ביצה שנולדה ביום טוב ראשון, מותרת ביום טוב שני. אבל בראש השנה זה שונה. למרות ששני הימים של ראש השנה די דומים. למה עושים יומיים ראש השנה? למה עשו בעבר יומיים ראש השנה? באופן כללי בגלל אותה הסיבה. מכיוון שמסתפקים האם א' תשרי זה היום או מחר, האם... חודש אלול יהיה כ"ט יום, או שהוא יהיה ל" יום. לכן עושים יומיים ראש השנה. היו עושים יומיים ראש השנה ביום, ביום ל' של חודש אלול היו קובעים אותו לאלף תשרי מספק, ואחר כך היו עושים עוד יום. גם את היום שלאחר מכן היו עושים אותו ראש השנה. ואם כן, היה צריך להיות ראש השנה אותו דבר כמו כל הימים טובים של גלויות. למה אם כן, אנחנו רואים שיש חילוק. קודם כל במציאות שלנו היום, אי אפשר להכחיש את זה, שבכל, שגם היום בזמננו כל החגים רק בחוץ לארץ עושים יומיים, ובארץ ישראל עושים רק יום אחד חג, ובאר... וראש השנה עושים גם בארץ ישראל יומיים. אז אנחנו רואים את ההבדל בין ראש השנה לשאר החגים. אבל גם בזמנם היה הבדל. ראש השנה הוא לא כמו שני ימים טובים של גלויות, כמו שהגמרא פה מביאה הלכה. סתם יום טוב שני של גלויות, פסקנו כמו דעתו של רב, ביצה שנולדה ביום טוב ראשון מותרת ביום טוב שני, אבל כאן נתמר שני ימים טובים של ראש השנה, ביצה שנולדה ביום טוב ראשון, רב ושמואל דהם רי תרבו שניהם מסכימים, ולכן גם ככה ההלכה, ביצה שנולדה בזה, ביום טוב ראשון, אסורה בזה, אסורה גם ביום טוב שני. למה? מביאה את הגמרא, מה ההבדל? קודם כל יש את ההבדל המציאותי שאנחנו מכירים. למה ראש השנה נוהג יומיים גם בארץ ישראל בשונה משאר החגים? ולמה ביצה שנולדה ביום טוב ראשון של ראש השנה אסורה ביום טוב שני של ראש השנה, בשונה משאר ימים טובים של גלויות, שביצה שנולדה ביום טוב ראשון מותרת ביום טוב שני. מבארת הגמרא, מכיוון שראש השנה שונה משאר החגים גם בירושלים. כי בירושלים היו שנים שנהגו יומיים ראש השנה גם בתוך בית מקדש ששם קידשו את החודש הם ידעו מתי יום ראש חודש הם ידעו האם היום, ראש, היום א' תשרי או מחר א' תשרי והיו שנים שהם עשו יומיים ראש השנה אם כן זה תקנה וזה היה בכוח של תקנה מכיוון שזה היה בכוח של תקנה שתיקנו חכמים שעשו יומיים ראש השנה לא בגלל ספק לא כי אני לא יודע אם היום ראש השנה או מחר ראש השנה, גם כשאני יודע מתי ראש השנה, בזמן בית המקדש, עם בית הדין, תקנו חכמים במקרים מסוימים, כמו שמיד נראה, לעשות יומיים ראש השנה, לכן התקנה הזאת היא שונה, ושני הימים של ראש השנה מה שנקרא קדושה אחת, זה כמו יום אחד ארוך, זה כמו ביצה שנולדה ביום טוב ראשון של ראש השנה היא אסורה ביום טוב שני כי זה כמו ביצה שנולדה בליל יום טוב שהיא אסורה ביום טוב בבוקר כי זה בעצם כמו יום אחד ארוך זה קדושה אחת כי זה יום טוב אחד ארוך ראש השנה איפה מצאנו שהיה דבר כזה בבית מקדש בצורה שהיה ודאי 200 ראש השנה בכל, בכל זאת עשו יומיים מביאה הגמרא דתנן משנה במסכת ראש השנה בראשונה בהתחלה היו מקבלים עדות החודש כל היום היה כ"ט אלול, הגיע יום ל"ד אלול, היו נוהגים בו יום טוב, מספק, אתה לא יודע, אולי יגיעו פתאום עדים ויאמרו ראינו את מולד הלבנה, ואז יאמרו היום זה ראש השנה, אז אסור לעשות מלאכה ביום הזה, כי אולי יתברר שהיום זה ראש השנה. עכשיו, כשהיו מגיעים עדים, היו בית דין חוקרים ודורשים אותם, האם הם באמת ראו אתמול בלילה את מולד הלבנה, ואם כן, בית דין מקדשים את החודש, והיום, היום השלושים של חודש אלול, הופך להיות ראש חודש תשרי. ואז יוצא שחודש אלול רק היה עשרים מתשעה יום. ולא היה למד בחודש אלול. ראש חודש תשרי, ואז נהיה ראש השנה. ואז ממשיכים יום טוב, ואז למחרת, ב' תשרי, זהו. עשרת ימי תשובה. זה לא קשור, זה לא ראש השנה. ככה היה כל פעם. ואם לא באו עדים, ביום הראשון, בסדר. אז היו מחכים לעדים ביום השני, למחרת. ואז היו באים עדים, הם מקדשים את החודש, אז היו עושים שלושים יום חודש אילול. ואז ראש חודש תשרי. ככה היו עושים כל פעם. פעם אחת, נשתהו העדים לבוא. היה מולד הלבנה ביום השלושים של חודש אלול. דהיינו שעושים ראש השנה ביום הראשון אמורים לעשות. אבל מה, העדים רצים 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 להעיד עדות החודש? אבל לא הספיקו, הם הגיעו ממש סמוך לסוף היום. ומה הבעיה? שיבואו עכשיו ויקבלו אותם, זה עדיין יום. אפשר עדיין לקבל אותם, אבל מה הייתה הבעיה? ונתקלקלו הלוויים בשיר. הלוויים שרו בזמן ניסוך היין על גבי המזבח. בשעת הקרבת קורבן התמיד של בין הערביים שרו שיר אחר ממה שהיו צריכים לשיר. זה היה הבעיה. מה הפירוש? מה השיר? כל יום מקריבים שני תמידים בבית המקדש. את הכבש האחד בבוקר ואת הכבש השני בין הערביים. שני קורבנות, בבוקר ובערב. בזמן הקרבת קורבן התמיד היו לוקחים יין, שופכים על גבי המזבח, מנסחים על גבי המזבח. בזמן הניסוך היו הלוויים פוצחים בשיר, והיו גם בעלי כלי זמר שמנגנים. וזה היה השיר שהיו הלוויים אומרים בבית המקדש, היו אומרים על הדוכן, בזמן הקרבת קורבן התמיד. איזה שיר היו שרים? היה מזמור בתהילים. מה שאנחנו אומרים אחרי תפילת שחרית, בבוקר, היום יום ראשון, הלווים היו אומרים לדוד מזמור, לה' הארץ ומלואה, וככה כל יום מה שכתוב שם. זה היה מזמור שהיו אומרים. גם בבוקר היו אומרים מזמור, וגם בזמן שבין הארבעים, התמיד שבין הארבעים, היה מזמור של חול. שרים את זה ומנגנים. וכשמגיע יום טוב, יש שיר מיוחד, מזמור מיוחד של יום טוב. יש מזמור מיוחד של ראש השנה ואם יודעים בוודאות שהיום ראש השנה אפשר להגיד את המזמור הזה אבל כשהיה מגיע יום שלושים של חודש אלול שהוא יכול מאוד להיות שהוא בסופו של דבר ישתנה להיות א' תשרי והוא יהיה ראש השנה בזמן הקרבת קורבן תמיד של שחר בבוקר היו עדיין אומרים מזמור של חול בדרך כלל לא היו מגיעים עדיין עדים להעיד שהם ראו אתמול את מולד הלבנה, ובדרך כלל זה עדיין היה חול אותו זמן. אבל במשך היום היו בדרך כלל ממתינים. בבית הדין היו הדיינים, יושבים דרוכים, ממתינים. אולי יבואו עכשיו עדים שיבואו להעיד, ראינו אתמול את מולד הלבנה, ואז נקדש את החודש, נאמר היום זה ראש השנה. דרך אגב, כתוב, תקעו בחודש שופר בכסה. ליום חגנו. מה זה בכסה? כולם יודעים מה זה תיקעו בחודש שופר, תוקעים בשופר בראש חודש תשרי. מה זה בכסה? בכסה ליום חגנו. זה חג שהירח מכוסה. כי תחילת החודש הירח, הירח עדיין מכוסה. כמעט אף אחד לא ראה את מולד הלבנה, אבל יש שני עדים בודדים שכן ראו. הם באים ומעידים. בית הדין ממתינים להם. המתינו שעה, שעתיים, שלוש שעות, והנה כבר מגיע הזמן תמיד שבין הארבעיים. צריך להתחיל להקריב את קורבן תמיד שבין ארבעים, ועדיין לא קידשו את החודש, אז בינתיים זה חול. אמרו את השיר של יום חול. והנה אחרי שסיימו לשיר, העדים רצים לבית הדין, אנחנו ראינו את מולד הלבנה. באים בית הדין, חוקרים דורשים, האנשים האלה לא דמיינו, לא חלמו, ראו את המציאות. כן, בראש השנה הרי אומרים שלא לישון. כמובן מדברים פה לא לישון בבוקר, מי שישן בראש השנה, אומר הזוהר הקדוש, המזל שלו ישן כל השנה, כוונה משעות הבוקר עד החצות היום. בלילה כמובן אפשר לישון, אולי אפילו מצווה לישון, כדי שיהיה כוח לעבודת השם ביום של ראש השנה, אבל בכל אופן, הם לא ישנו, הם לא חלמו, הם ראו באמת את מולד הלבנה, ובית דין באים לומר בקול תרועה, שהחודש מקודש היום, היום ראש חודש, היום זה ראש השנה. ואז תפסו שאמרו, אם, אם היום זה ראש השנה, אז איך אמרנו בתמיד שבין בן הארבעים, שיר של יום חול, היינו צריכים להגיד שיר של ראש השנה. זה היה הקלקול. מה עשו? מאז חכמים תיקנו תקנה חדשה. אין דבר כזה לקבל את העדים אחרי שהקרבנו את קורבן תמיד של בין הארבעים. אין דבר כזה. מה כן היו עושים? תכף נראה מה כן היו עושים. ובעקבות מה שכן היו עושים, עד היום אנחנו נוהגים גם בארץ ישראל יומיים ראש השנה. פונה אליי, אני ממשיך את מה שאמרנו בפתיחה, פתיחת השיעור, פונה אליי האדמור ואומר, מה קרה? מה נתקלקלו הלוויים בשיר? תסביר לי. הם שרו מזמור מסוים במקום המזמור של... יום חול? במקום את המזמור של ראש שנה שרו את המזמור של חול? מה העבירה להגיד מזמור תהילים? אז אמרו את המזמור הזה במקום המזמור הזה, נו באמת, זה כזה משנה? תקנה שלמה, דורי דורות, הולכים עכשיו לשמור יומיים ראש השנה, הוסיפו עוד יום דין דרך אגב. עוד יום דין, למה? כי, שערו, כי, כי אולי יגידו את המזמור הלא נכון? זה לא יגידו, זה ישירו. מפה אתה למד. מזה שבכל זאת ראו פה קלקול גדול ששרו את השיר הלא נכון זה קלקול גדול אתה רואה את העוצמה של שיר אתה רואה את הכוח של כוח הנגינה תראה מה זה שיר כששרים את השיר הלא נכון תראה איזה קלקול גדול זה תאר לעצמך מה זה כששרים את השיר הנכון איזה כוח גדול יש לשיר על זה נאמר, נעים הדברים למי שאמרם. הדברים האלה של כוח הנגינה, עד כמה צריך להישמר, חלילה לא לשמוע ניגונים שהם אינם על טהרת הקודש. ומה הכוח העצום של זמירות שבת ושירים בכלל, שירי קודש, שיכולים להעלות את האדם ממקום טומאה למקום טהרה, עולם הנגינה אומרים שהוא ליד עולם התשובה. בכל אופן, מכיוון שנתקלקלו הלוויים בשיר, זה כל מה שקרה, מה קרה, שיר לא נכון, שרו את השיר הלא נכון, שרו במקום את השיר של ראש השנה, שרו שיר של חול, תקנו תקנה חדשה. כדי שלא יצא עוד פעם דבר כזה, מעתה ועד עולם, שבראש השנה ישירו שיר של חול בתמיד של בין הארבעים, שאם שרו כבר שיר של חול, היום הזה לא הולכים לקדש אותו כ... כראש חודש. התקינו שלא יהיו מקבלים את העדים אלא עד המנחה. עד זמן הקרבת תמיד של בן הארבעים, עד זמן המנחה, היו משאירים את הדלת של בית הדין פתוחה לעדים שיבואו. ברגע שקיבלו עדכון, עכשיו הקריבו קורבן תמיד של בן הארבעים, נעלו את הדלתות של בית הדין. לא מקבלים עדים, ראיתם, לא ראיתם, תבואו מחר, בית הדין סגור. ומה עושים היום? נוהגים אותו היום קודש. ממשיכים את אותו יום, ל' אלול, לנהוג בו קדושת ראש השנה. זה ראש השנה היום? זה לא ראש השנה. זה ל' אלול. למה אתה נוהג בו קודש? תקנה של חכמים. חכמים קבעו שיהיה לו קדושת ראש השנה, למרות שהוא לא ראש השנה. גם בירושלים, גם בבית המקדש, גם בהיכל. אז אם כן, אתה קודם כל רואה, ראש השנה זה לא כמו סתם ימים טובים של גלויות, יום טוב שני של גלויות. כי, בר... כי יום טוב שני של גלויות מעולם לא היה נוהג ב... ליד בית הדין. בית הדין אף פעם לא היה אצלו יום טוב שני. בשאר הימים טובים, אבל בראש השנה, גם בבית הדין היה לפעמים יומיים ראש, יומיים ראש חודש, יומיים יום טוב. אז אם כן, רואים שזו תקנה שקבעו חכמים, לא מחמת ספק, אלא מחמת תקנה קבועה, לכן ראש השנה שונה משאר החגים. זה טוב לדעת את זה. לכן ראש השנה שונה מכל החגים. בזה שגם בארץ ישראל נוהגים יומיים ראש השנה. האמת, שאנחנו נוהגים ראש השנה יומיים אבל נראה בהמשך שרבא סובר שהיום לא אמורים לנהוג יומיים ראש השנה אבל רב יוסף חולק עליו ויש עוד שני טעמים שאפילו בזמננו יש קדושה אחת ארוכה לשני הימים של ראש השנה בעקבות הדבר הזה נוהגים אותו היום כל זה למחר פותחים את בית הדין מקבלים את העדים ומקדשים את החודש גם כן נוהגים אותו קודש. אמר רבא, בזמן שבית מקדש היה על תלו, בזמן שהיו באמת, יכולים, שהלוויים התקלקלו בשיר, אז היו נוהגים יומיים ראש השנה, כשהיה יומיים ראש השנה, אז היו ביצה שנולדה ביום תו ראשון הייתה אסורה גם ביום תו שני. למה? כי יש מקרים שגם בבית הדין יש יומיים ראש השנה. אז לכן במקרים ש... בכל מקרה שיש יומיים ראש השנה, אנחנו נאסור ביצה שנולדה ביום הראשון גם ביום השני. אבל כל זה היה בזמן שבית מקדש עמד על תילו. כל זמן שהיו באמת מקריבים קורבן תמיד של בן הארבעים והיה שיר בבית, תמיד של בן הארבעים. ולכן לא קיבלו את העדים אחרי שהשארו שיר של חול ביום טוב ראשון אבל אחרי שנחרב בית המקדש בא רבן יוחנן בן זכאי שהוא הגבר שראה את השבר הגדול של חורבן בית המקדש שליח ממרום הוא היה להנהיג את עם ישראל בתקופה הכאובה הזאת, והוא תיקן כמה וכמה תקנות בזמן הזה של בין בית מקדש לבין החורבן, שיהיה רצון שיבנה בית מקדש מרע בימינו, והוא ראה צורך לשנות את התקנה והוא אמר, מחזירים את הדבר ליושנו. אין בית מקדש היום לצערנו, בינתיים, ז, נכון לזמן הקלטת, לזמן השידור, אבל עדיין בית דין כן היה, קידוש החודש כן היו מקדשים, כמו שאמרנו בשיעור הקודם, שזה היה עד התקופה של אביי ורבא, שזו הייתה תקופה הרבה יותר מאוחרת, עדיין היה קידוש החודש. אז באותה תקופה, כשבית מקדש אין וקידוש החודש עדיין היו מקדשים, עדיין היו מקדשים את החודש על פי עדים שראו את מולד הלבנה, ביטל רבן יוחנן בן זכאי את התקנה ההיא, שתיקנו, שלא מקבלים עדות החודש, אחרי שקרב תמיד שבין הארבעים, ומקבלים עדות החודש כל היום כמו שמיד נראה. לכן אמר רבא, בתקנת רבן יוחנן בן זכאי ואילך ביצה שנולדה ביום טוב ראשון מותרת ביום טוב שני של ראש השנה. למה? כי מאז והלאה, מאז שרבן יוחנן בן זכאי החזיר את הדבר ליושנו ואמר שאפשר כבר מעכשיו והלאה לקבל את העדים גם עד הערב אז בבית הדין אף פעם לא היה דבר כזה שיש יומיים ראש השנה. כי אם באו עדים היום, היו עושים היום ראש השנה. ואם לא באו עדים היום, אז מספק עשו ראש השנה, אבל לא בגלל ודאי, לא היה אף פעם מושג כזה שמחמת ודאי עשו את היום הראשון ראש השנה. כיוון שכל היום חיכו אולי העדים יבואו, אז עשו אותו מספק ראש השנה. ובאמת, למחרת יבואו העדים ואז יקפשו את החודש. לא היה כזה מושג שאומרים לעדים, באתם היום? אנחנו קובעים שהיום הזה יישאר קודש ומחר קודש ומחר נבוא לקבל אתכם. לא, אם באתם היום, אם זה עדיין לפני הערב, נקבל אתכם. והיום יהיה ראש השנה. ואם לא באו היום, זה שעשינו היום ראש השנה זה רק היה מספק. מתברר שהיום באמת לא היה ראש השנה ורק מחר יהיה. אז אכן ביצה שנולדה ביום טוב ראשון תהיה מותרת ביום טוב שני. דתנן משחרב בית המקדש, התקין רבן יוחנן בן זכאי שיהיו מקבלים את עדות החודש כל היום, כי אין כבר חשש שיתקלקלו הלוויים בשיר. האמת היא שבעמוד הבא, בדף אי עמוד ב שש שורות לפני הסוף, מגיע רבא ואומר מהלך אחר, איך שהיה נוהג מימות רבן יוחנן בן זכאי. לפי דעתו, אפילו אם היו באים עדים ביום טוב ראשון של ראש השנה וידעו שהיום זה ראש השנה וקידשו את החודש ביום הראשון, אם באו העדים אחרי זמן מנחה, אחרי זמן שהקריבו קורבן תמיד של בין הערביים, היו עושים מחר גם כן יום טוב. היו עושים יומיים ראש השנה. זאת אומרת, במקרה שוודאי לנו שהיום הראשון הוא ראש השנה, למה ודאי? כי באו עדים אחרי זמן מנחה, אח, אם היה בית מקדש אחרי זמן שהיו אומרים להקריב קורבן תמיד של בין הארבעיים ואנחנו כן מקבלים את העדים האלה עכשיו כי זה אחר חובה בית המקדש, תיקן רבי יוחנן בן זכה שמקבלים את העדים קיבלנו את העדים, אנחנו יודעים שהיום ראש השנה ולא מחר אבל מכיוון שהעדים באו מן המנחה או למעלה, והייתה תקנה ישנה שנוהגים אותו יום קודש ולמחרת קודש נהגו מחר גם קודש, נהגו מחר גם ראש השנה ככה סובר רבה שזו זו, זו הייתה ההנהגה אחרי תקנתו של ארבע יוחנן בן זכאי, אחרי חובם בית המקדש. לכן לפי דעתו של רבה, גם מזמן תקנתו של ארבע יוחנן בן זכאי, ביצה שנולדה ביום טוב ראשון אסורה ביום טוב שני, כי גם מאז והלאה עדיין היו יומיים ראש השנה בתור תקנה של חכמים. תכף נראה עוד, שתי, עוד שני טעמים, למה גם אחרי תקנתו של רבן יוחנן בן זכאי עדיין אנחנו נוהגים שני ימים ראש השנה כקדושה אחת ארוכה כתקנה של חכמים על היומיים האלה. אבל רבא סובר אחרת. רבא סובר גם על המציאות שהייתה אז. הוא סובר שהמציאות הייתה שונה. הוא סובר שמימות רבן יוחנן בן זכאי ואילך כשכבר קיבלו את עדות החודש מן המנחה ולמעלה ביום הראשון, קבעו שרק היום הראשון הוא ראש השנה, מחר זה יום רגיל, עשרת ימי תשובה, דרשו השם בהימוצאו, אלו עשרת ימים שבאים ראש השנה ליום הכיפורים, יום רגיל של עשרת ימי תשובה. כך סובר רבא. זאת אומרת, לפי דעתו, מכיוון שהיה שה... יכול להיות יום אחד ראש השנה, ולא היה אף פעם דבר כזה שידעו שהיום לא ראש השנה ובכל זאת נהגו בו קודש, לכן חזר הדבר ליושנו, וראש השנה זה כמו כל חג. ולכן, בארץ ישראל אמורים לנהוג רק יום אחד ראש השנה לפי דעתו, מן הסתם. אבל מה שבטוח לפי דעתו, ביצה שנולדה ביום טוב ראשון, מותרת ביום טוב שני של ראש השנה. כי אם נוהגים יום טוב שני זה רק מספק. זאת אומרת, שאם נוהגים יום טוב שני בארץ ישראל, זה אומר שלא הגיעו עדים אתמול כל היום. גם לא בערב. ולכן נהגנו את אתמול בטעות קודש, ולכן מתברר שאתמול בעצם היה חול ונהגנו אותו קודש רק מספק, לכן בעיצה שנולדה אתמול תהיה מותרת ביום ראש השנה למחרת, ביום טוב השני. אמר לי שאל אביי את רבא, איך אתה אומר שמימות רבי יוחנן בן זכאי שהוא ביטל את התקנה, קיבל עדות החודש כל היום, אז ביצה שנולדה ביום טוב ראשון של ראש השנה מותרת ביום טוב שני. והרב הוא שמואל, מתי הם היו? הרבה אחרי רבן יוחנן בן זכאי. הם ראשוני האמוראים, רבן יוחנן בן זכאי היה מ... בתקופת התנאים, בזמן... הוא היה בסוף זמן בית המקדש השני, זה היה הרבה לפני כן. זאת אומרת, רב ושמואל היו בתקופה מאוחרת יותר. דאמרי תרווה, היו שניהם סוברים. שיש שני ימים טובים של ראש השנה, ביצה שנולדה בזה, ביום טוב ראשון, אסורה בזה, ביום טוב השני. רואים שגם אחרי שרבי יוחנן בן זכאי תיקן שמקבלים עדות החודש כל היום, עדיין יש קדושה אחת לשני הימים של ראש השנה וביצה שנולדה בראשון, אסורה בשני. ככה שואל הבית מורו ורבו רבא. ענה לו רבא, אמר לי, מה אתה מקשה עליי מרב ושמואל? קצת דרך ארץ. רבן יוחנן בן זכאי היה תנא. האמינא לחנה רבן יוחנן בן זכאי. מה אתה מקשה עליהם מאמוראים? ואת אמרת לי רב ושמואל שהם אמוראים? זאת אומרת שרבא לא חזר בו. רבא באמת סובר, ביצה שנולדה ביום טוב ראשון של ראש השנה מותרת ביום טוב שני של ראש השנה. אבל הוא לרב ושמואל קשי המתניתין. בסדר, באמת רבא סובר בעקבות המשנה הזאת שרבן יוחנן בן זכאי תיקן שמקבלים עדות החודש כל היום ששני ימים טובים של ראש השנה זה כמו כל שני ימים טובים של גלויות אבל איך רב ושמואל הסתדר עם המשנה המפורשת הזאת שרבן יוחנן בן זכאי ביטל את התקנה שיהיו מקבלים עדות החודש רק עד זמן המנחה אז מקודם תירצנו את התירוץ שרבא אומר בהמשך שגם בזמן שביטלו את התקנה גם בזמן שקיבלו את החודש כל היום עדיין אם באו עדים מן המנחה ולמעלה אחרי זמן תמיד של בין הארבעיים גם בזמן שלא היה תמיד של בין הארבעיים נהגו אותו יום קודש ביום הראשון וגם ביום השני נהגו קודש, למרות שידעו שזה לא ראש השנה, ולכן ביצה שנולדה בראשון אסורה בשני, בשני, כי זה בעצם קדושה אחת. אבל כאן הגמרא מתארץ תירוץ אחר, לא קשיא, זה לא סותר. הלן זה לנו, לבני בבל, דהיינו בחוץ לארץ, ביצה שנולדה ביום טוב ראשון אסורה ביום טוב שני. למה? כי אצל אלה מחוץ לארץ לא השתנה כלום מימות רבי נוחנן בן זכאי. כשעדיין עמד בית מקדש על תילו, הם נהגו תמיד יומיים ראש השנה. ואם היית שואל אותם למה, הם היו אומרים לך, תשמע, יש פה עדכון מיוחד, שראש השנה הוא שונה משאר החגים, כי גם בבית מקדש לפעמים נוהגים יומיים. אם באו עדים למנחה או למעלה, וכבר שרו את השיר של תמיד שבין הארבעיים. לכן אצלנו שני הימים טובים שראש שנה זה קדושה אחת, ביצה שנולדה בראשון האסורה בשני וזה מה שהיו נוהגים הרבה שנים בחוץ לארץ. אחרי שנחרב בית המקדש, בארץ ישראל הגיעו שמועות בשורות איוב וגם הגיעו התקנות של רבן יוחנן בן זכאי גדול הדור. הם בחוץ לארץ לא שינו שום דבר כמו שהיה הוא שיהיה עד שיבוא הקדוש ברוך הוא יחמול וירחם עלינו וישיב אותנו לציון ברחמים מבחינתנו נשאר אותו דבר, אנחנו עדיין נוהגים יומיים ראש השנה, כמו שתמיד היה, זה נשאר אצל קדושה אחת שני הימים, כמו בימים הטובים שעמד בית מקדש על תילו. והה להוא, له... מה שאנחנו אומרים, את דבריו של רבא, מימות רבן יוחנן בן זכאי, שהוא החזיר את הדבר ליושנו, ואמר, מקבלים עדות החודש גם אחרי זמן המנחה, בארץ ישראל. שהם היו סמוכים לבית הדין, שם באמת המציאות משתנה. שם באמת יכול להיות לפעמים שינהג רק יום אחד ראש השנה. לא כמו חוץ לארץ, שאצלם לא משנה כן רבן יוחנן בן זכאי, לא בית מקדש. מבחינתם היה תמיד יומיים ראש השנה, כי הם לא יודעים מתי ראש חודש. אבל בארץ ישראל, שאצלם כן השתנתה המציאות, תשמע, השתנתה לנו, השתנה לנו החיים. עד היום הלנו, היה לנו מחזור, כן, רק בשביל המחשה כמובן, ליום ראשון של ראש השנה, ליום שני של ראש השנה. כבר הרבה שנים, מהאבא ומהסבא. פתאום הגיע כאן גדול הדור הבא, יוחנן בן זכאי, ואומר לנו שיש שנים שיש רק יום אחד ראש השנה. מדלגים על כל מה שכתוב במחזור שצריך להגיד ביום טוב שני. למה? כי הגיעו עדים, הגיעו מ מהמנחה או למעלה וקיבלו אותם, ונהגו רק תאם הראשון קודש. אגב, גם בזמן שבית מגלש עמד לא בארץ ישראל היה הרבה פעמים שהיה רק יום אחד, כמובן, כן? אבותינו וסרבינו, כמו שאמרנו, נהגו יומיים, לא תמיד הם נהגו יומיים בארץ ישראל, זה רק אם באו עדים אחרי המנחה, אחרי הקרבת קורבן תמיד של בן הארבעיים, אז נהגו יומיים קודש ראש השנה. אבל בכל אופן, היו, היו שנים שנהגו יומיים רק בגלל שבאו עדים אחרי זמן קורבן תמיד של בן הארבעיים. עכשיו אין דבר כזה יותר, אם באו עדים אחרי תמיד של בן הארבעיים, אנחנו עדיין נוהגים רק יום אחד, כי מקבלים עדות החודש כל היום, מחר לא יהיה ראש השנה. אז אצליהם המציאות השתנתה. אומר רבה גם לעניין קדושת ראש השנה באותם שנים שיש כן יומיים ראש השנה כי לא באו עדים בכלל ביום הראשון כי לא היה מולד בלבנה ביום הראשון ונהגו יום ראשון מספק קודש ולכן ביום השני ביום השני שהוא בוודאי ראש השנה ינהגו בו גם כן ראש השנה קודש ביצה שנולדה בראשון תהיה מותרת בשני כי כאן המציאות השתנתה בארץ ישראל לא תמיד יש יומיים השתנו הדברים מאז רבא יוחנן בן זכאי, לכן אומר רבא, ינהגו בראש שני הימים של ראש השנה שתי קדושות, ביתה שנולדה בזה תהיה מותרת ביום השני. ורבי יוסף הוא חולק בכלל על רבא, הוא אמר, כמו מה שאמרנו שרבא סובר, שגם אחרי תקנת רבן יוחנן בן זכאי, לפי דעתו של רבא, עדיין היו נוהגים יומיים ראש השנה בכל מקרה אם באו עדים מן המנחה ולמעלה נהגו גם, וגם אם קיבלו את העדים וקידשו את היום הראשון עדיין יום שני היה קודש אומר רבא לכן לקדושה אחת שני ימים שלוש שנה רב יוסף לא סובר כמו רבא הוא גם מסכים עם ההסבר המוביל כאן בסוגיה שמהתקנה של רבן יוחנן בן זכאי שמקבלים עדות החודש אפילו מן המנחה ולמעלה אחרי זמן קורבן תמיד שבין הארבעים אחרי הזמן שהם אומרים לשיר את השיר של חול קיבלו את העדים הוא מסכים שאז היעשו רק את היום הראשון קודש ולמחרת הוא היה חול ובכל זאת רבי יוסף אומר, אמר אף מתקנת רבן יוחנן בן זכאי ואילך ביצה שנולדה ביום ראשון של ראש השנה אסורה ביום השני אפילו שהיום השני יש לפעמים שהוא בכלל לא קודש אם הוא חול בוודאי שהביצה תהיה מותרת אבל אם הייתה שנה כזאת שלא באו עדים ביום הראשון ובאו רק ביום השני התברר שהיום הראשון רק מספק עשו אותו ראש השנה, כי לא ידעו, חשבו שאולי הוא יהיה ראש השנה, בסוף התברר שהוא לא היה ראש השנה, כי לא באו עדים לעידוד החודש, ועשו רק את היום השני ראש השנה, ביצע שנולד ביום ראשון תהיה אסורה ביום טוב השני. למה? הרי בעצם, לפי דעתו של רבנו חנן בן זכאי, בתקנה של רבנו חנן בן זכאי, בכל אופן בארץ ישראל, הרי כל מה שנהגו קודש ביום הראשון היה רק מספק, ואף פעם לא היה מושג שבצורה ודאית, בת... בתור תקנה של חכמים נהגו ביום הראשון קדושה וגם ביום השני. בכל זאת התקנה הראשונה נשארה. עצם זה שבזמן בית המקדש הייתה תקנה שיכולה להיות מציאות, שיהיה יומיים ראש השנה, לא מספק אלא מוודאי, אני יודע שיש עדים שיכולים לבוא ולהעיד עכשיו שהיום ראש השנה. בכל זאת אני לא מקבל אותם ואני אקבל אותם מחר. זאת אומרת שיש פה תקנה לא בצורה של ספק, אלא בצורה של ודאי שיהיה יומיים ראשי השנה, ולכן ביצה שנולדה ביום ראשון הייתה, הייתה אסורה ביום השני באותו זמן, כי זו קדושה אחת. מכיוון שתיקנו חכמים, ששני הימים האלה יש להם קדושה אחת, זה כמו יום אחד ארוך לעניין הקדושה, וביצה שנולדה בראשון אסורה בשני, התקנה נשארה, כי אתה יודע מי תיקן את התקנה הזאת? אבי, דבר שבמניין. התכנסו והתקבצו מהורי הדור ותיקנו את התקנה הזאת ביחד שהם היו גדולים בחוכמה היו בסמוך לבית המקדש אור העולם איזה חוכמה השפיעה בית המקדש על כולם אתה יכול לרדת לסוף דעתם של אותם חכמים ולבטל את התקנות שלהם? אתה יודע מה הסודות של יום טוב שני של ראש השנה? לך תפתח את הזוהר הקדוש, תפתח את התיקונים, שמות קודש אתה יודע מה זה יום טוב שני של ראש השנה? אנחנו יכולים לבטל כזאת תקנה? לנו יש כוח לבטל תקנה כזאת? אין דבר כזה. וזה כלל, אגב, יסוד להרבה הרבה דברים שאנחנו נוהגים היום, למרות שהמציאות של היום שונה. זו תקנה שתיקנו בעבר, אנחנו לא בקיאים בכל הסודות שהובילו את אותם חכמי ישראל לתקן את התקנה. הם סיפרו לנו חלק מהטעמים, יכול להיות שהיו להם, להם עוד טעמים כמוסים. דבר שבמניין, וכל דבר שנתקן במניין של חכמי ישראל יחד, צריך מניין אחר, שצריך להיות באותו חוכמה ובאותו מניין, להתירו. אותם חכמים צריכים להימנות שוב ולהתיר אותו. ובלי זה, גם אם הסיבה של התקנה בטלה, התקנה נשארת קיימת. אמנם את התקנה הזאת, שלא מקבלים עדות החודש, מן המנחה או למעלה, רבן יוחנן בן, בן זכאי כנראה גם כן עשה מניין של חכמים באותה דרגה, באותה רמה, וביטל את התקנה. אבל... את התקנה הזאת, שביצה שהייתה נולדה ביום הראשון, תהיה אסורה ביום טוב השני, את התקנה הזאת הם לא ביטלו. לכן זה נשאר. ביצה שנולדה ביום טוב ראשון, אסורה ביום טוב השני. בהמשך, אחרי שהגמרא תוכיח שדבר שבמניין צריך מניין אחר להתירו, דבר שתיקנו אותו על ידי מניין מחכמי ישראל, בשביל להתיר אותו צריך את, את המניין ההוא שיבוא ויתיר בחזרה. הגמרא אחרי זה תשאל, איפה היה מניין שבכלל אסר ביצה שנולדה ביום טוב ראשון, איפה היה מניין שאסר את הביצה ביום טוב שני? כל מה שביצה שנולדה בראשון אסורה בשני זה בגלל מניין שנמנו חכמים ואמרו שלא מקבלים יותר עידות החודש ביום הראשון מהמנחה ולמעלה, מאז שכבר הקריבו קורבן תמיד שאל בן ארבעים כדי שלא יקלקו ללוויים בשיר, זה מה שהם תיקנו. והתוצאה הייתה שהיו שנים שהיה יומיים ראש השנה בצורה ודאית, בצורה של תקנה. כאלה שנים, שהגיעו עדים מן המנחה ולמעלה. אנחנו ידענו שהיום אמור להיות ראש השנה, וכל זאת תיקנו שהיום יהיה ראש השנה וגם מחר יהיה ראש השנה. אפילו שיש לנו ודאי מתי ראש השנה. אז, זה התקנה שתיקנו, הם לא אמרו ביצה שנולדה בראשון אסורה בשני. לכן הבית דוחה את הדברים האלה שאמר כאן רב יוסף. ולפי דעתו של הבית, מכיוון שרבי יוחנן בן זכאי ביטל את התקנה שלא מקבלים עדות החודש אחרי זמן תמיד של בין הארבעים, מן המנחה ולמעלה, זאת אומרת באופן א -א -א ישיר התבטלה גם התקנה שביצה שנולדה בראשון אסורה בשני. אבל עכשיו רב יוסף בא להוכיח את עצם הרעיון שדבר שנמנו עליו חכמי ישראל ותיקנו, אם אתה רוצה לבטל את התקנה אתה צריך שימלו שוב פעם ויבטלו. הוא מביא לזה שלוש הוכחות. שתי הוכחות מפסוקים, שהגמרא בהמשך תבהר מה בדיוק מדובר שם בפסוקים ומה ההוכחה שדבר שמניין נמנוע עליו לאסור, צריך שאותם מניין יתמנה בשביל להתיר, ואחר כך מביאים גם כן ברייתא. את הברייתא הגמרא מיד מפרשת. אמר רבי יוסף מנה אמינא לה מניין אני שואב את הדברים שאני אומר, שתקנה שנתקנה על ידי מניין של חכמי ישראל, גם אם הסיבה של התקנה בטלה, התקנה נשארה כי צריך מניין אחר להתיר את התקנה. יש לי איזה שלוש הוכחות. קודם כל שתי הוכחות מפסוקים שתכף נבהר אותם. דכתיב בזמן קבלת התורה, לך אמור להם, אומר הקדוש ברוך הוא למשה רבנו, לך תאמר לעם ישראל, שובו לכם לאו לכם. זה פסוק אחד, אתם יכולים לחזור לנשיכם ואומר פסוק השני במשוך היובל כשיתקעו ב... ב... תקיעה המה יעלו בהר יהיה מותר לעלות על הר סיני אבל עד אז אגבל את ההר וקידשתו אסור לעלות על הר סיני תכף נראה מה ההוכחה שכל דבר שבמניין צריך מניין אחר להתירו מהפסוקים האלה כאן יש את ההוכחה השלישית שדבר שבמניין צריך מניין אחר להתירו ותנן, במשנה כרם רווי מה זה כרם רווי? אדם נוטע אילן שלוש שנים ראשונות הפירות הן עורלה, אסורים בהנאה שנה רביעית רווי מותר לאכול את הפירות, מותר ליהנות כמובן מהפירות אבל רק בירושלים כמו מעשר שני שאנחנו מכירים אתה יודע מה הפריש מעשר <מאסר> שני, צריך לאכול את הפירות בירושלים. אחד שגר רחוק מירושלים, קשה לו לעלות כל כך הרבה פירות לירושלים. התורה נותנת לו אפשרות, כמו שהתורה נותנת במעשר שני אותו רעיון, לפדות את הפירות על כסף. הפירות יהיו חול, הכסף יהיה מעשר שני או רבעי, יעלה את הכסף לירושלים ושם יקנה איזה מאכלים ומשקאות, ויאכל בירושלים, שתה בירושלים. אבל חכמים תיקנו תקנה כדי שיהיה בירושלים שפע של כל סוגי הפירות כרם רוואי היה עולה לירושלים מהלך יום אחד לכל צד כל אלה כל החקלאים שיש להם שדות מסביב ירושלים לכל ארבע כנפות הארץ מהלך מרחק של יום אחד הליכה לא יפדו את הפירות ויעלו את הכסף לירושלים ויקנו בו אוכל ושתייה אלא יעלו את הפירות עצמם לירושלים מהלך יום אחד לכל צד כמה זה המרחק? אז בזמנם, וזוהי תחומה היה להם עיר שנקראת אילת שהייתה סמוכה לירושלים, לא מה שנקרא היום שזה רחוק מירושלים ובכלל לא בטוח שזה ארץ ישראל. זה היה מן הצפון, מן הדרום יש גרסה. בצד דרום מהלך יום אחד מרחק מירושלים הייתה העיר אילת, זה היה סימן ששם זה הגבול של המהלך יום מירושלים. והאקרבת שהייתה עיר מרחק יום אחד מירושלים, מן הצפון כל אלה שהיו מירושלים עד אקרבת לכיוון צפון ירושלים מעלים את הפירות לירושלים. העיר לוד מן המערב והירדן, נהר הירדן מן המזרח. עד כאן המשנה. ואמר אולה, שומרים אולה, ואי תמה, שומרים מי שאמר את זה, זה רבא ברברכן אמר את זה בשם רבי יוחנן. מה הטעם שתקנו להעלות פירות רבעי לירושלים מהלך יום אחד? כדי לאתר שווקי ירושלים בפירות, שיהיו כל סוגי הפירות בירושלים ברווח. תקנה. נמנו חכמי ישראל ותקנו, התורה מתירה לך, אתה גר בתוך מהלך יום, אתה יכול תוך, יום, תוך פחות מיום להגיע לירושלים? ברגל? לפי התורה, אם יש לך פירות של רוואי, אתה פודה את זה בכסף ומעלה את הכסף לירושלים וקונה עם זה מאכלים ומשקאות. אבל נמנו וגמרו, תיקנו תקנה במניין של חכמי ישראל שאסור לפדות את הפירות האלה של רווי, צריך להעלות את הפירות עצמם לירושלים. וטניה ברייתא, כרם רווי היה לו לרבי אליעזר, הוא נטע כרם, זאת הייתה השנה הרביעית, שהפירות יש להם קדושת רווי, והכרם שלו היה קרוב לירושלים, הוא היה גר במהלך פחות... ממהלך יום מירושלים זה היה במזרח לוד, לוד זה הרי העיר ממערב ירושלים שמסמנת את הגבול המערבי, הוא היה מצד מזרח של לוד, הוא היה בתוך מהלך יום לירושלים, בצד כפר שנקרא כפר תבי, זאת אומרת הוא מהתקנה של הרבים שנמנו וגמרו היה צריך לעלות את הענבים לירושלים, את הענבים של הרבעי, היה אסור לו לפדות את הענבים האלה, לכן רבי אליעזר היה חייב להעלות את הפירות האלה לירושלים, אבל היה לו מאוד קשה להעלות את כל הפירות לירושלים. אז היה לו פתרון, הוא ביקש להפקירו לעניים. להפקיר את הענבים לעניים. יאכלו העניים ענבים ויסבאו. אמרו לו תלמידיו, רבי, נטע אתה כרם. שלוש שנים ראית פירות, לא יכלת לאכול מהם, לא יכלת ליהנות מהם, זה היה עורלה. נוצר תאנה, נוצר ענבים, יאכל פריה. הגיעה השנה הרביעית, אתה יכול לאכול את הפירות, למה נפקיר את זה לעניים? אני לא יכול להעלות את הכל לירושלים. מה הבעיה? תפדה את זה. חכמים אסרו לפדות. כן, אנחנו במרחק פחות מיום מירושלים. כן, אבל כבר נמנו עליך חבריך, והתירו חבריך, מן חבריך זה רבי יוחנן בן זכאי. נמנו החכמי ישראל יחד איתו וביטלו את התקנה שמהלך עד יום מירושלים חייבים להעלות את הפירות לירושלים. אתה יכול לפדות את הפירות בכסף, הפירות תהיו חולין, תאכל את הענבים, את הכסף. שקדוש בקדושת רבעי תעלה לירושלים שם תקנה בזה מאכלים ומשקאון נמנו עליך חבריך ויתירו מה צריך להימנות חכמי ישראל יחד כדי להתיר תמה דנמנו? הלא נמנו? לא אם לא נמנו חכמי ישראל יחד להתיר את התקנה שצריך להעלות את הפירות לירושלים בגלל שרצו לאתר את שוקי שווקי ירושלים בפירות התקנה לא הייתה מתבטלת מאליה מי צריך לאתר את שווקי ירושלים בפירות? ירושלים שוממה מבלי עובר. בית מקדש נחרב, אתה לא מעודכן בחדשות? מה צריך פירות בירושלים? התקנה הייתה בשביל שיהיה פירות, אבל אין מי שיאכל אותם. נו. אז מה צריך מניין להתיר? אתה רואה מפה שאפילו שהסיבה של התקנה שתיקנו, התבטלה. מה הסיבה של התקנה שתיקנו לא לפזות את הפירות סמוך לירושלים? להעלות את הפירות עצמם? כדי שיהיה הרבה פירות בירושלים? כדי שיהיה לבני ירושלים מה לאכול? באים אנשים עולים לרגל? יש הרבה אנשים בירושלים? אבל עכשיו כבר התקנה, הטעם של התקנה בטל? בכל זאת התקנה עדיין קיימת? עד שימנו ויגמרו, נמנו, נמנו חכמי ישראל יחד ויבטלו את התקנה, רק אז היא תתבטל. אתה רואה שכל דבר שבבניין צריך מבניין אחר להתירו? זה הראייה השלישית, אבל יש שתי הראיות הראשונות שהיו מפ ולא כל כך הבנו מה הקשר בין הפסוק, בין שני הפסוקים, לעניין שכל דבר שבמניין צריך מניין אחר להתירו. לכן שואל את הגמרא, קודם כל, מה הראייה מהפסוקים? וחוץ מזה, מה היא ואומר? בשביל מה צריכים שני פסוקים? מתרץ את הגמרא, קודם כל בוא אני אסביר לך מה הראייה מהפסוק הראשון. אחיקה אמר. הפסוק אומר, לך אמור להם, שובו לכם לאוהליכם. לך תאמר לעם ישראל, אחרי קבלת התורה, תחזרו הביתה. אולי יש פה סוג של רמז. התורה זה לא למלאכים, לא ניתנה תורה למלאכי השרת. נראה אותך מיישם את התורה בבית, בחיי היום-יום, בחיי המעשה. שובו לכם לאוהליכם. מכדי, הרי, למה, למה בכלל היה אסור להיות באוהל? למה היה היו צריכים לפרוש מנשותיהם? כי הכתיב לפני קבלת התורה, היו שלושת ימי הגבלה, היו נכונים לשלושת ימים, אל תקשו אל אישה. שלושה ימים. נו, כשהסתיימו שלושה ימים, קיבלו כבר את התורה, אז זהו, התבטלה התקנה שצריכים לפרוש מהאישה, זהו, עברו שלושה ימים. למה אומר הפסוק, לך אמור להם, אומר הקדוש ברוך הוא למשה, לך תאמר לעם ישראל, שובו לכם לאוליכם, למה לי? כבר עברו שלושה ימים, בטלה תם התקנה. שמע מן הכל דבר שבמניין, הקדוש ברוך הוא עצמו הוא זה שאמר לנו לפרוש, צריך מניין אחר להתירו. אתה רוצה להתיר? צריך שהקדוש ברוך הוא בעצמו יתיר מפורש, גם אם זה דבר שהטעם כבר בטל, צריך מפורש להתיר. אם כן, יש לנו ראיה שכל דבר שבמניין, צריך מניין אחר להתירו. אז למה צריך עוד פסוק? מה היא ואומר? כאן בעצם נשאלת השאלה, למה צריך פסוק נוסף? כי אפשר לדחות את הפסוק הראשון. וכי תימה? זה שהתורה אחרי שהיא אמרה היו נכונים לשלושת ימים אל תגשו אלישע שזה משמע שאחרי שלושת ימים אפשר כן עדיין יכול להיות שבאמת אחרי שלושה ימים באמת היה אפשר לחזור לאוהליהם לא היו צריכים לומר להם אתם יכולים לחזור התורה אומרת שובו לכם לאוהליכם אולי למצוות עונה ודעתה לחייב אותם לשוב אז אם כן אין מפה ראיה שדבר שנמנו עליו ותיקנו צריך להימנות שוב כדי לבטל לכן תשמם מביאים את הפסוק השני במשוך היובל המה יעלו בהר כשיתקעו בשופר והקול של השופר ייפסק אז יוכלו חזרה לעלות על ההר כי השכינה תסתלק מהר סיני הפסוק הזה ראיה שדבר שנתקן במניין צריך מניין כדי לבטל את התקנה כי מי הכתיב הרי כתוב כשנתנו את הלוחות גם הצאן והבקר הל יראו אל מול ההר ההוא. איזה הר אסור לצאן ובקר לעלות עליו כי הוא כבר התקדש, כי יש עליו השוואת השכינה? הר סיני, אבל כשהוא ההר ההוא, כשהוא בהוויית קדושתו, כשהשכינה שרויה על ההר. אתה מבין לבד שכשהשכינה מסתלקת מהר סיני, מותר לאצון ובקר לחזור אל ההר. אז במשוך היובל המה יעלו בר? מה צריך לה, להתיר לעלות להר את התקיעה של השופר? הרי כשנפסק את התקיעה של השופר השכינה מסתלקת משם ואז ודאי שמותר לחזור, לא צריך להגיד את זה אפילו. למה לי? שמע, מנה זה בא ללמד אותנו, גם אם אתה מבין לבד, אל תורה לעצמך היתר. אלא אם כן יימנו ויגמרו יחד אלה שאסרו עליך ויבואו ויתירו. שמע מן הדבר שבמניין צריך מניין אחר להתירו, הקדוש ברוך הוא אסר, הוא צריך מפורש להתיר, למרות שהסיבה שהוא אסר כבר בטלה, הוא צריך מפורש להתיר כדי שיהיה מותר. אם כן, למה צריך ראייה מהדין של רוואי? כבר יש לנו פה ראייה מפסוק, מה צריך יותר מפסוק? תשובה היא, חי תימה, אולי תאמר, כן, במצוות מהתורה, כשהקדוש ברוך הוא בעצמו מצווה, אם הוא מצווה בשביל איזשהו טעם, גם אם הטעם בטל, הציווי עדיין נשאר. אבל, אני מילא בדאורייתא, באיסורים שהם מהתורה, אבל באיסורים שהם דרבנן, לא. רבנן אסרו, בגלל טעם, בטל הטעם, בטלה תקנה, אולי לא צריך מניין להתיר. תשמע לכן הברייתא אומרת, כרם רוואי, מה היה הסיפור שם? שחכמים תיקנו, נמנו ותיקנו, שכל אלה שגרים, מהלך ברגל כמובן, של יום לירושלים, בכל הסביבה, צריכים להעלות את הפירות לירושלים, ולא לפדות את זה בכסף ולהעלות את הכסף לירושלים. למה? כדי לאתר את שווקי ירושלים בפירות. התקנה הזאת הייתה בשביל מטרה מסוימת, בזמן שהיו אנשים מרובים בירושלים, היו צריכים הרבה פירות, אחרי שנרחב בית המקדש, כבר בטלה הטעם של התקנה, בטל הטעם של התקנה, בכל זאת החכמים היו צריכים להימנות יחד, ביחד עם רבן יוחנן בן זכאי, ולבטל את התקנה מפורש. והכרם רבי זה סך הכל היה איסור מדי רבנן, וכאמרי לתלמידיו של רבי אליעזר, אמרו לו, כבר נמנו עליך חבריך ותראו, חבר, היו צריכים להימנות כדי להתיר, למרות שהטעם בטל. אם כן, רואים מכאן, שכשיש תקנה שנמנו חכמי ישראל ותיקנו, אי אפשר לבטל את התקנה, עד שימנו חכמי ישראל ויבטלו את התקנה. אם כן, אומר רב יוסף, גם התקנה הזאת שתיקנו, אנחנו לא מקבלים יותר עדים ביום ל' אלול, שמיועד אולי להיות ראש השנה, אחרי ששרו הלוויים שיר של תמיד של בין הארבעיים. לא מקבלים יותר עדים. ומאותה התקנה והלאה, נוצרה מציאות שיכולים להיות יומיים ראש השנה לא בגלל ספק אלא בגלל תקנה ואז נוצרה מציאות נוספת שמכיוון ששני ימי ראש השנה זה תקנה בשנים מסוימות שהם יהיו שניים שני ימים לכן יש להם קדושה אחת שני הימים זה כמו יום אחד ארוך לעניין הקדושה של ראש השנה ביצה שנולדה ביום טוב ראשון אסורה ביום טוב שני ואם כן, גם היום, כשכבר בטל הטעם, למה אתה אומר שביצה שנולדה ביום טוב ראשון, אסורה ביום טוב שני של ראש השנה? בגלל שלא היו מקבלים מעידות החודש מהמנחה ולמעלה? מזמן של שיר של תמיד שבין הארבעים הרי רבן יוחנן בן זכאי, אחרי שנחב בית המקדש, ביטל ותיקן שכן מקבלים עדות החודש כל היום אז אם כן הטעם שבשביל זה ביצה שנולדה בראשון אסורה בשני של ראש השנה בטל אבל התקנה עדיין קיימת וכי תאמה אם תרצה לומר ביצה נמי אם נוהלה רבנו יוחנן בן זכאי ושריוע אם תרצה לומר כשרבנו יוחנן בן זכאי תיקן שמקבלים אידי קידוש החודש גם אחרי המנחה כל היום עד הערב הוא גם התיר ביצה שנולדה ביום טוב ראשון, התיר אותה ביום השני של ראש השנה. זה לא נכון, כי אימנו העדות. כל מה שנמנו רבן יוחנן בן זכאי וחכמי ישראל להתיר לקבל עדות החודש כל היום, זה רק על העדות. אבל על הדין של ביצה לא אימנו, לא נמנו להתיר ביצה שנולדה ביום ראשון, להתיר אותה ביום שני של ראש השנה. לכן אומר רבי יוסף, נשארה התקנה שביצה שנולדה ביום טוב ראשון אסורה ביום טוב שני, שיש קדושה אחת לשני ימים. טובים של ראש השנה וזה טעם אחד למה גם היום אחרי שכבר נחרב בית המקדש ורבי יוחנן בן זכאי התיר כבר לקבל את החודש כל היום בכל זאת בכל מקום גם בארץ ישראל לשני עמים טובים של ראש השנה יש קדושה אחת בביתה שנולדה בראשון אסורה בשני תכף נראה עוד שני טעמים לזה אבל לפני כן אביי בא ודוחה את דבריו של רב יוסף אמר לאביי מה צריך מניין מיוחד להתיר ביצה שנולדה בראשון להתיר אותה בשני. עטו ביצה במניין מי הוואי וכי פעם אחת תקנו חכמי ישראל שלא יאכלו ביצה שנולדה ביום טוב ראשון של ראש השנה לא יאכלו אותה ביום טוב השני. ביצה בעדות טליה מילתא כל הדין של ביצה שהיא אסורה ביום טוב שני של ראש השנה אם היא נולדה בראשון זה בגלל שעדות החודש תקנו שלא מקבלים מן המנחה ולמעלה אז לכן היו שנים שמתקנת חכמי ישראל היה יומיים ראש השנה למרות שזה לא היה ספק אז אכן זה הפך להיות ששני הימים יש להם קדושה אחת וביצה שנולדה בזה אסורה בזה כשיצר עדות ייצר ביצה כשאסרו לקבל עדות החודש אחרי תמיד של בין הארבעיים אחרי שיר של תמיד של בין הארבעיים אז אוטומט באופן ישיר כן התוצאה הייתה שיש כאן תקנה של חכמי ישראל ששני הימים, שלוש שנה יהיה יומיים, לא בגלל ספק, אלא בגלל תקנה, ולכן יש להם קדושה אחת. ובגלל שנולדה בזה אסורה בשני. אבל אשתרי עדות, ברגע שרבנו חיים בן זכאי התיר לקבל עדות החודש כל היום, ואז בארץ ישראל אף פעם לא הייתה מציאות שבה בוודאות עשו יומיים ראש השנה, למרות שידעו בדיוק באיזה יום, למרות שידעו שאמור להיות ראש השנה ביום הראשון. אז אם כן, ישתרה ביצה, אז גם ביצה שנולדה בראשון מותרת בשני, כי תמיד בארץ ישראל, כשיש לנו יומיים ראש השנה, זה רק בגלל ספק. ביום הראשון היה לנו ספק, אולי היום יהיה ראש השנה, לכן שמרנו אותו קודש. אבל ברגע שלא באו עדים כל היום, התברר שהיום בעצם לא היה אמור להיות ראש השנה, ורק מחר יהיה ראש השנה. אז אם כן יוצא ששני הימים הם שתי קדושות, כמו כל יום תבשני של גלויות. ככה סובר הבעיה, אבל עדיין רבי יוסף הוא סובר כמו שאמרנו קודם. ביצה שנולדה בראשון אסורה בשני גם אחרי תקנת רבי יוחנן בן זכאי. עכשיו עוד שתי דעות שכך סוברים כמו רב יוסף רב עדה וגם רב שלמן שניהם מאיפה הם הגיעו תרווה היו ממקום שנקרא בי קלוחית הם הגיעו משם. אמרי כמו רב יוסף אף מתקנת רבי יוחנן בן זכאי ואילך ביצה אסורה ביצה שנולדה בראשון אסורה בשני מה היא תמה? נכון שאחרי שנרחב בית המקדש, אנחנו מקבלים מעידות החודש גם אחרי זמן שהיה צריכים לשיר שיר של תמיד שבין הארבעים. אבל, מהרה הרי ייבנה בית המקדש, נכון? זה לא ייקח הרבה זמן. הם אז, רב עדה ורב שלמה, לא ידעו כמה זמן זה ייקח, אבל היום בזמננו בוודאי שזה יקרה מהר. אחרי שחיכינו כל כך הרבה זמן, כבר כמה זמן עוד אפשר לחכות. מהרה ייבנה בית המקדש. מן הסתם עד שישמעו את השידור כבר יהיה אחרי שנבנה. ואם כן, תחזור אותה התקנה, שבזמן, ש, של, מזמן של השיר של תמיד שבין הארבעים, ששרו שיר של חול, ננעלים שערי בית הדין. לא מקבלים יותר עדים, עדים על עדות החודש. ואם כן, שוב פעם תחזור התקנה הראשונה, שראש השנה הוא יומיים, לא רק בגלל ספק, אלא, אלא הוא יומיים בגלל תקנה של חז"ל, ואז יחזור להיות קדושה אחת, שני הימים טובים של ראש השנה. ואז ביצה שנולדה בראשון אמורה להיות אסורה בשני, אבל עם ישראל כבר, לצערנו <coughs> הרב, על כל כך הרבה שנים התרגלו שביצה שנולדה ביום טוב ראשון מותרת ביום טוב שני. ואז כולם יאמרו, אשתקד, שנה שעברה, מי לא אכלנו ביצה ביום טוב שני של ראש השנה? השתנה, גם שנמנע בית המקדש, עדיין נאכול. ולא יד, הם לא ידעו את ההבדל. אשתקד שנה שעברה, למה ביצה שנולדה ביום טוב ראשון של ראש השנה הותרה ביום טוב השני? כי שני הימים של ראש שנה לא היו בגלל שיש תקנה לעשות יומיים, אלא זה שתי קדושות אין. ש... הסיבה שיש יומיים זה בגלל שהיום הראשון היה לנו ספק אולי הוא יהיה ראש השנה, בסוף התברר שהוא לא היה ראש השנה, רק היום השני הוא ראש השנה. היה לא ספק האם זה היום או שזה מחר. אבל ואשתק שנבנה בית מקדש, אם אנחנו עושים יומיים ראש השנה, בזמן שבאו עדים מן המנחה ולמעלה, זה בגלל אנחנו עושים ימיים ראש השנה אז, כשבאו עדים אל המנחה ולמעלה ולא קיבלנו אותם, זה בגלל תקנה של חכמי ישראל, כדי שלא יתקלקלו הלוויים בשיר. כדי שהלוויים שרו שיר של חול, לא התברר שבעצם היו צריכים לשיר שיר של קודש, שיר של ראש השנה. ואם כן יוצא שעכשיו שני הימים של ראש שנה, זה קדושה אחת, ובצד שנולדה בראשון אמורה להיות אסורה בשני, אנשים יתרגלו ויחשבו שזה מותר. לכן, גם היום, בזמן... של הגלות, אנחנו צריכים להתרגל לאותם ימי אור שיהיו לנו בעזרת השם בזמן של הגאולה, וביתה שנולדה בראשון צריכה להיות אסורה בשני. שואלת הגמרא, אם אתה בונה על זה שיבנה בית מקדש במהרה, אז יהיה אחי עדות נמי לא נקבל. למה רבי יוחנן בן זכאי התיר לקבל עדות החודש עד הערב? אל תקבל עדות, למה? מה הייתה מה? מהירה יבנה בית המקדש, אתה אומר, נכון? אנחנו באמת יודעים שזה מה שאמור להיות. ויאמרו אשתקדמי לא קיבלנו עדות החודש כל היום כולו גם אחרי שכבר שרו שיר של תמיד שבין הארבעיים. אשתנעמי נקבל עדות החודש אפילו אחרי ששרו שיר של תמיד שבין הארבעיים. אז אם כן אל תקבל עדות החודש גם אחרי שנחב בית המקדש. כדי שלא תצא התקלה הזאת. אומרת הגמרא, רגע. מי זה שמוסר את העדות? למי מוסרים את העדות? לבית הדין. בית הדין יודעים טוב את ההבדל בין זמן בית מקדש לזמן שאין בית מקדש. אחי אשתהתם עדות מסורה לבית הדין. בית דין יודעים שכשלא היה בית, כשלא היה בית מקדש קיבלו את החודש כל היום אבל כשיבנה בית מקדש ינעלו את בית הדין מתי שישירו את השיר של תמיד שבין הארבעים. לא תצא תקלה לעומת זאת ביצה למי יש לול של תרנגולות? לבית הדין? לכל מסורה כל אחד יכול להיות לול של תרנגולות ואם כן ביצה שנולדה בראשון אם תתיר אותה בשני כי היום כל הסיבה שיש יומיים ראש שנה זה רק בגלל ספק אז אם כן כשיבנה בית מקדש, בעלי הלולים, בעלי המשקים, ביצה שנולדה להם ביום הראשון, יאכלו אותו ביום טוב השני של ראש השנה, הם לא ידעו את ההבדל שהיום שני הימים זה קדושה אחת. לכן, התקנה עדיין נשארה שביצה שנולדה בראשון, אסורה ביום טוב השני. דעה שלישית שסוברת, שגם אחרי תקנת רבנו נוחנן בן זכאי, ביצה שנולדה ביום טוב ראשון של ראש שנה מותרת ביום טוב שני. רבה אמר אף מתקנת רבן יוחנן בן זכאי ואילך שמקבלים עדות החודש כל היום גם אחרי זמן מנחה של תמיד שבין הארבעיים בכל זאת ביצה שנולדה ביום תו ראשון של ראש השנה אסורה ביום תו שני אבל בגלל טעם אחר לגמרי עד עכשיו כל, ה... כל הם אמרו שבזמנו של רבן יוחנן בן זכאי מזמנו של רבן יוחנן בן זכאי איך הייתה המציאות בארץ ישראל? היו מקבלים עדות החודש כל היום ואם באו עדים מן המנחה ולמעלה, בזמן שכבר אמורים להקריב את סורבן תמיד שבן ארבעים, גם הם מקבלים את העדים. ואם היו, מקדשים, ואם היו מגלים שאלה עדי אמת, ראו אתמול את כמולת הלבנה, מקדשים את החודש. היום הוא חודש תשרי, היום זה ראש השנה. מה עושים עכשיו מוצאי החג, ראשון? הבדלה, זהו, מחר זה לא יום טוב. ככה הבנו עד עכשיו. אבל כבר לפני כן אמרנו שיש את דעתו של רבא, זה הדעה שלו פה. הוא סובר, הוא, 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 הוא למד שהמציאות הייתה אחרת אז. הוא סובר שכשקיבלו עדות החודש בגלל התקנה של רבן יוחנן בן זכאי אחרי זמן מנחה ולמעלה ביום טוב ראשון לא היו, לא היו מסיימים את יום טוב רק ביום טוב ראשון, היו עושים יום טוב שני למרות שידעו שיום טוב היה אמור להיות ביום הראשון כי מי לא מודה רבן יוחנן בן זכאי שאם באו עדים מן המנחה ולמעלה בכל זאת למרות שהיום יהיה ראש, ראש השנה אנחנו נעשה גם מחר יום טוב שנוהגים אותו היום קודש וגם למחר קודש אם כן רואים שחכמינו זכרונם לברכה תקנו גם בזמן רבן יוחנן בן זכאי שיהיו שנים שיהיה יומיים ראש שנה למרות שזה לא ספק אנחנו יודעים שהיום הראשון אמור להיות ראש שנה בכל זאת עושים ראש שנה גם ביום השני אם כן שני הימים הם קדושה אחת ביצה שנולדה ביום טוב ראשון תהיה אסורה גם כן ביום טוב השני ואמר רבה היא הלכתה היה לנו פה סדרה אנחנו עכשיו משלימים אותה של שלוש הלכות על שלושה מקרים בכל הש... המקרים, אירחא תקבתי דה דרב באנא אתלת בין במקרים שהוא פסק לקולא בין במקרים שהוא פסק לחומרה. המקרה הראשון היה שבת ויום טוב סמוכים שיום טוב היה ביום שישי או ביום ראשון ביצה שנולדה בזה ביום הראשון לפי דעתו של רב, אסורה ביום השני ההלכה השנייה, המקרה השני שני ימים טובים של גלויות יום תו שני של גלויות, ביצה שנולדה ביום ראשון, פוסקים כמו רב שהיא תהיה מותרת ביום תו השני של גלויות. והמקרה השלישי שעסקנו בו עכשיו, בשיעור הזה, שני ימים תווים של ראש השנה, שרב אומר ביצה שנולדה ביום טוב ראשון, אסורה ביום טוב שני. עד כאן דף ה'.